Les combattants sont tombés à cause de tirs זכרם contre לברכה. nos יותר combattants היום alors qu'ils protégeaient הודענו על נפילתם של שני les... לוחמי הנדסה מאוגדה 91, Et je רב présente mes סמל מאהר condoléances חטר, בן aux 38 familles. ממג'דל שמס, ולוחם נוסף ששמו טרם הותר לפרסום. זכרם לברכה. הלוחמים נהרגו כתוצאה מירי לעבר Les combattants כוחותינו sont tombés שהגנו על יישובי donc au ותושבי combat הצפון. en protégeant אני les מבקש מכאן localités du Nord. Je להשתתף בצער veux המשפחות d'ici בשמי présenter ובשם mes צה"ל כולו. condoléances aux familles en mon nom et au ליבנו nom de איתם בשעתן l'armée הקשה d'Israël. ביותר, Nous sommes près ואנחנו d'eux dans leur נחבק heure ונלווה אותם. terrible et nous serons toujours à leur côté כששוחחתי pour עם les מפקד פיקוד accompagner. הצפון הבוקר, Quand j'ai parlé הוא avec le היטיב לתאר את commandant לוחמי צה"ל Nord הפועלים ce בגבול matin, הצפון il a décrit כמגני הגליל. הלוחמים שנפלו הגנו les בגופם soldats comme על protégeant la מרגליות, Galilée de על leur מנרה corps. ועל Les משגב-עם. localités de Margaliot, תכלית Misgavam et הפעולה הזו Manara. ברורה, L'objectif להסיר de איומים l'action est ישירים על clair, היישובים, lever les להשמיד menaces directes ולפגוע contre les באויב, localités, להגן על détruire et אזרחי porter ישראל. atteinte à l'ennemi, protéger les אנחנו תוקפים citoyens את חיזבאללה d'Israël. ולא עוצרים לרגע. Nous attaquons le Hezbollah מתחילת sans arrêter השבוע un instant. הזהרנו Au את אנשי début de la משמרות semaine, nous המהפכה avons האיראנים, prévenu les עזבו את membres des לבנון, gardiens de la ולא נתקוף אתכם. révolution iranienne qui étaient הלילה là-bas, תקפנו quitter le אותם. Liban, où nous כוחות vous חיל הים détruirons. תקפו Ce באופן soir, nous les ממוקד, avons בלב attaqués ביירות. et de manière 5 מפקדים concentrée מרכזיים sur בגיס לבנון Beyrouth, 5 ופלסטין של commandants משמרות המהפכה du האיראנית. commando זוהי libanais קבוצת et palestiniens ont ארכי-מחבלים été איראנים שפעלה éliminés. לפגוע Des בביטחון מדינת architerroristes ישראל כל iraniens העת. qui avaient pour intention de תקפנו porter atteinte à וחיסלנו l'État אותם d'Israël. Nous באופן avons מדויק, éliminé במקום ces בו personnes de התחבאו manière très בבית précise, là מלון où ils se בביירות cachaient dans בלב un hôtel אוכלוסייה à אזרחית. Beyrouth, au cœur de la population התקיפה הזו civile. מעבירה מסר לכל Cette פעילי משמרות attaque המהפכה. est un אין message à חסינות, tous les לא activistes בלבנון, des gardiens de la לא révolution. באיראן Vous n'êtes ולא בכל מקום protégés אחר. ni à Beyrouth, חיזבאללה ni en ואיראן Iran, חד ni הם. ailleurs. Le Hezbollah et l'Iran sont une אני seule רוצה et même לפנות מכאן לתושבי organisation. הצפון. Et je voudrais לאורך m'adresser aux כל habitants du השנתיים Nord. וחצי Au האחרונות fil des ובימים 2 ans האחרונים et demi ביתר שאת, écoulés et אתם les jours מתמודדים עם derniers en אתגרים רבים. particulier, vous vous mesurez à אורך des הרוח, défis החוסן extrêmement שלכם complexes. Votre והעמידה résistance, מול votre האתגרים האלה résilience, מעוררי votre הערכה. force devant חשוב ces לי défis לומר, éveille האחריות להגנה עליכם l'admiration. היא Il est שלנו, important של de צה"ל. dire, c'est à nous la אנחנו בחזית. responsabilité de vous אנחנו protéger, la פועלים להסרת responsabilité de האיומים Tsahal, והפגיעה באויב. et nous ferons le ואנחנו nécessaire pour porter נתעקש atteinte à על פירוק l'ennemi et חיזבאללה protéger les מנשקו. localités, et nous allons exiger le באיראן désarmement du המשכנו Hezbollah. בהמרת הפגיעה En במשטר Iran, nous הטרור, avons פגענו continué במטרות à רבות. détruire le כעת régime ניתן לומר terroriste, nous avons כי touché de בתקיפה nombreuses cibles, et עוצמתית maintenant nous השמדנו pouvons את dire que מטה dans חיל une האוויר attaque של importante, משמרות המהפכה. nous avons détruit בתוך le המטה quartier שהושמד, général des forces המשטר aériennes ניהל des gardiens de la טילים Révolution. והכטב"מים Le לעבר régime עורף מדינת gérait ישראל les ומדינות tirs de האזור. missiles et des drones vers התמונה Israël et vers la שמוצגת כעת על région à המסך partir de là. ונחשפת Ce que vous לראשונה, voyez à l'image et מופיע que אמיר vous voyez עלי pour la première חאג'יזאדה, fois, vous voyez מפקד חיל Amir האוויר Ali לשעבר של Khazizadeh, משמרות qui est המהפכה l'ancien שחוסל במבצע commandant de המגירתי. l'armée de l'air, qui a été מהמטה בו הוא מצולם, éliminé הוא au ניהל début de והוביל הוצאת מתווה l'opération, טרור. et c'est lui qui תקפנו את gérait המטה tout un réseau והשמדנו. terroriste. Nous avons attaqué son poste de כעת אני commandement et יכול nous avons לאשר tout détruit. שבתקיפה Et je peux מוקדמת maintenant יותר השבוע entériner que dans une תקפנו précédente attaque וחיסלנו cette בלב semaine, nous avons טהרן attaqué et את ראש éliminé au הלשכה cœur de המיועד Téhéran של מנהיג le משטר הטרור chef האיראני אבו qui אל-קסאם était בביאן. présumé reprendre la במסגרת direction, תפקידו Abu כראש מטה El-Khian מפקדת El-Qassam. החירום של המשטר, Il devait היה être אחראי à על la התיאום בין tête גופי המשטר du וקידום quartier פעולות général טרור נגד d'urgence מדינת du ישראל. régime et il avait תקפנו organisé אותו de nombreuses attaques ואנחנו terroristes נתקוף contre גם את מי Israël. שיבוא Nous אחריו. l'avons éliminé et nous éliminerons son בנוסף, successeur תקפנו aussi. הלילה De מעברי plus, דלק nous avons ששימשו את attaqué הכוחות הצבאיים של המשטר cette nuit des ושימשו להפעלת réservoirs תשתיות de צבאיות. carburant qui étaient ביממה utilisés האחרונה par le régime צה"ל pour les תקף יותר infrastructures מ-140 militaires. Depuis מטרות של 24 המשטר heures, nous האיראני avons tiré באמצעות sur יותר plus de מ-900 140 כיבושים. cibles iraniennes avec plus de 900 היום ביקרתי munitions עם הרמטכ"ל utilisées. ופיקוד העורף. J'ai été avec le chef פגשתי את d'état-major לוחמי aujourd'hui au ולוחמות commandement החילוץ. de l'arrière. J'ai rencontré במהלך הביקור les soldats et les פגשתי את soldates. לוחמות Pendant החילוץ cette שהגיעו visite, ראשונות לזירה j'ai rencontré הממוקדת les של הפגיעה soldats qui, les בבית שמש. premières, sont arrivés הלוחמות là האלו, sur les lieux יחד du עם missile כל tombé המשרתות dans la ville de Beth בצה"ל, Shemesh. מהוות Et bien, חלק ces בלתי soldats, avec נפרד toutes מהעוצמה ces שלנו, soldats ועומדות de notre בחזית armée, העשייה sont המבצעית. une force extraordinaire. Elles sont une אזרחי ישראל, fierté pour l'armée לאורך d'Israël היום et pour איראן l'État d'Israël. וחיזבאללה המשיכו לירות לעבר ישראל. L'Iran et le בחלק Hezbollah ont continué à מהמקרים tirer נפצעו contre מספר Israël אזרחים et כתוצאה dans certains מהירי. cas, il y a des אני civils מאחל qui ont להם été מכאן החלמה blessés מהירה. et par ces tirs, je leur אנחנו souhaite un עושים prompt את מירב המאמצים rétablissement. Nous להיערך כל faisons איום. tous אך les ההגנה efforts אינה nécessaires הרמטית. pour lever toute menace, יצאנו mais למבצע la להסרת défense n'est איום pas קיומי על hermétique. מדינת Nous ישראל. avons
lancer cette opération pour protéger l'État d'Israël. Comme je l'ai dit, c'est une opération qui peut durer un certain temps. Je comprends la difficulté d'être dans les espaces protégés et les conséquences sur les familles et les enfants. Pourtant, il est important de souligner, ne pas respecter les directives met vos vies en danger et cela peut amener des blessures et même pire. Et donc, aujourd'hui, plus que jamais, nous devons préserver notre résilience et respecter les directives. Je continuerai à venir ici pour vous tenir au courant de tous les développements.